ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי, סרטון שאני כל כך חיכיתי לו, שאתם רשמתם לי מתי תעשה אותו כבר. ברוכים הבאים. איזה סרטון עכשיו, תראה איזה חום בחוץ, 40 מעלות, יא מטומטם. כולם בוכים את הטוץ, תזוז רגע, תזוז. תעשה מקום, אני אומר לך, זוז רגע. תעשה מקום רגע. תעשה את המצלמה, מה אתה מזיז אותי עם הפרם? כולי תסדר את הפרוקה רגע, תן רגע. בוא'נה, אתה מזיע. איך מזיע? אוגוסט. איך אוגוסט? יולי. יולי? יוני? יולי. אוגוסט. יולי. קאט. מה זה הקאט הזה? קאט. איפה בוחרים את הטוץ עכשיו? לא, אני אתחפש קישור. איפה אני נמצא? אני לא יודע, אתחפש קישור. אתה עדיין לבחור? כן, נראה לי. תודה אם אפשר? אח יקר! תגיד, התגעגעת? יאללה. למה התגעגעתי? תראי שעובר שעבר, מה שהתגעגע? בסרטון רצוף שני שאתה פה. אז מה? לא היית הרבה זמן. טוב. זה המערך? מה זה המערך? סתם. סתם, אפשר להחליף? סתם. לא, איך אפשר? אתה גנוב. תעשה אגרי. מה? זהו. עכשיו אתה צריך לגרור, מה? בסדר, שוער. שמייקל. סתם, לא. יש לנו פה את... מה זה? וואה, אני לא רואה, מסך נמוך. אלכס מורנו. לא, זה אלכס רומרו. ארלואה, בניטז. תמשיך אותי, למה אתה לא ממשיך אותי? זהו, קרגנו. כן, בדיוק, גולאשי, מוסלרה ושמייקל. אוקיי. חד משמעית. כן. אני הולך פה על גולאשי. חד משמעית? חד משמעית, למה על גולאשי? קודם כל ספגו 23 שערים רק לייפצינג העונה, זה הרבה בזכותו. שוער מי? פסיכופת. לייפצינג. מה אתה רוצה? אתה כזה סרטון שאתה אומר לייפצינג? לייפציג, כן, אתה מפסיכופת. ואיך אתה יודע ששמייקל לא מגיע לו? אני אראה לך. אבל ליגה גרמנית זה לא ליגה אנגלית, אתה מבין? מה לעשות? מה זה מה לעשות? לסטר נמצאת במקום השלישי גם. הגנה סבירה, אתה רואה, הם ספגו 37 שערים, נו. כמו ליברפול, כמו טוטנאם. אחי, זה ליגה אנגלית. כמו ברייטון אפילו. ברייטון. אז הוא לא שונה כל כך מהשאר, מה אתה... ליגה גרמנית זה לא ליגה, אחי. כן, אהלנד, לבנדובסקי, אתה רוצה להמשיך? חדשים, נו. שתי חלוצים אולי הטובים בעולם היום. טוב, יאללה, זורם, מתחסה. איך להגנה, איפה עכבר? עכבר? עכבר שתיים, אני שתיים. אני? כן. אתה בטוח? כן, למה לא? איפה ונדייק? איך ונדייק? סתם. הוא פצוע בכלל, איך ונדייק? אפשר לקחת רון ביסאקה? כן. מגיע לו? לפי דעתי כן. כן? אז אתה מסכים איתי? יונייטד מקום שני. גם שחקן הוא עולה לפיפה. וואן ביסאקה. אין פה איזה מישהו טוב לפיפה? תבינו איך זה הולך, איך זה הולך מה שטוב לפיפה. אני הולך מה שקרה במציאות לפי דעתי. מה טוב לפיפה? על אבא. מוקיאלה. מוקיאלה! לא, אין לי מישהו. אתה יודע מה התגעגעתי לזומבה? מה הוא עשה? לא יודע, למה הוא פה? מקום חמש בפרמייר ליג. לא, חלש. מה הוא עשה? תן לי אתה מישהו, תן לי אתה אחד. טל יפיקו לקח אליפות. לא, אני נותן לך אופציות. לא, לך, מי אתה בוחר? במי אני בוחר? במוקיאלה. מוקיאלה? כן. עכשיו תורי עוד פעם? גם אותה סיבה של לייפצינג, ההגנה שלהם פסיכית. עוד פעם אתה עם הלייפצינג האלה? כן. אתה רוצה גם שאני אבחר את השני? נו. את המגן של ריינג'רס. מי זה? גלסון. מרטינס? גלסון? איך קוראים לו? לא משנה איך קוראים לו. רגע, אולי אני אגדיל לך, רגע. אולי אני אגדיל, אני מקטין. נשבע, הגדלתי זה... זה קטין. או. לא, אבל זה לא נראה. גולדסון. למה לא טוב? סבבה, יאללה. גולדסון. רגע, אופה. גם מאותה סיבה, ריינג'רס עונה מטורפת. אולי אני אקח את ג'סטין דימברלייק. ממתי עם ריצ'ארד בהגנה? לאמא שלי, אין לי מי לבחור. ממתי עם ריצ'ארד בהגנה? אני אקח את אלבה לפיפה. אלבה לפיפה, סבבה. עכשיו קישור? כן, קישור יהיה קשה. למה קשה? קישור קשה מאוד. איפה ברונו? איך ברונו? אז מי? לפיפה, קח את ולוורדה. יאללה. נכון, ולוורדה לפיפה זה טוב. אחי יקר ולוורדה, באמא שיש פה שחקנים חדשים. תן לי רגע לראות את אונקוקו הזה, מה הוא עשה העונה. אונקוקו? הוא צעיר, הוא ילד. איפה אמריקאי? חפש אמריקה. אה, הוא צרפתי. אה, זה לא דרך שהתכוונתי? טוב, אז לא זה. מה עושים? טוב, בקישור. טוטנהאם בעונה זוועתית, אני לא אתן לא להטינברג ולא לנדומבלה. תן לסון. תן לאנחל קוריאה.
אתלטיקו מקום ראשון בליגה הספרדית. אתה הולך על האוביוס, על המקום הראשון. תן לי רגע, תן לי. מה אתה רוצה? עכשיו תורי. אני לוקח שחקן. שלא תבחר את סונג. אנדרדוג. אנדרדוג? אנדרדוג. אולי סתם דוג. רומו. מה הוא עשה? אין לי מושג. הנה. דלגליש. תניח לי. וואי. קיאזה. באמא. קיאזה, אני מתלבט לגביו. עזוב, הם גרועים, אבל הוא שחקן על. אני מתלבט לגביו. תן לו. עכשיו. עליי. באטאקרס. הכי מגיע לו לפני כולם, שאני מתבייש, שהוא לא זומן על נבחרת, זה מורי סכן. וגם דקה. סתם, לא דקה. לא דקה. לקחת את, כן? מורי סכן? נותן עונה גדולה. איזה עונה גדולה? עונה גדולה הוא נותן. חלש. ליאור רפאלוב. ליאור רפאלוב, בגיל 34, השבוע חגג 35, עושה בקבוצה שלו באנטוורפן, עושה דאבל דאבל. למה זה דאבל דאבל? נו. מעל 10 בישולים, מעל 10 שערים. דאבל טריפל. לא, זה דאבל דאבל. טריפל. איך טריפל דאבל? הוא עשה גם 3... מה, ווסט ברוק? איך טריפל דאבל? זה התפקיד של שלפיני בכלל להיות בכדורסל. אתה מכניס לי עכשיו את טריפל דאבלים? אז רפאלוב, מפה אני קורא לווילי. תקרא לליאור. תקרא לו. אתה רוצה לדבר איתו? שיקרא לו! אני יכול לדבר איתו. שיקרא לו! מה אמרה ביקשתי? שיקרא לו! ומי עוד? אבחר עוד מישהו. וואי, זפתה זה, אני לא יכול לראות אותו. אם הוא יקבל, אני לא יכול לראות אותו. בוא נתן ללארסון. מה הוא עשה? השוויידי הזה? עם ברצון, לקח ליגת אלופות. איליצ'יץ'. וואי. מה הוא עשה איליצ'יץ'? לא? מה איליצ'יץ' עשה? כאילו, תראה לי. איך הוא משחק? באטלנטה? אני לפי דעתי אנטוניו, בעונה ממש ממש טובה בווסטהאם. אני בשבילך מקווה שביילי לא יקבל. מי? ביילי. אוי לא, אני כוח אחר. אפשר לפרוש מהפיפה אחד משמעית. ווסטהאם, מקום רביעי בפריימר ליג. נו. מקום רביעי. אנטוניו בתקופה די טובה. קיצור, העולה שלו 7 שערים. חלש, פצוע, תעיף אותו, שים את ביילי. וואלה. מה עשה ביילי? לפיפה. ביילי לפיפה. מה עכשיו? מה עכשיו? אין את השחקן 12? איפה ברונו? שאתה רוצה את זפתה? אני רוצה את ברונו. איזה אחד שהם מטורפים. יש חילוקי דעות. בא לי לצורך את השלט בראש, את העכבר בראש לפעמים. איזה לא שחק בכלל במקום של בלי? לא, הוא עושה להיות 50-50. כן? הוא עבר שחק הרדה בלי, לא? לא יודע. אבל שאתה ככה, עשה בוא נעשה ככה. אוי. איפה הוא? כי איזה? הוא הלכת איפה? תגיד, לא מגיע למודריץ'? למה הוא פה? לא מגיע לו אבל? מגיע לרפאלוב, כל מי שרואה את זה ויכול, תצביעו לרפאלוב, פשוט תצביעו. מה? אתה יודע אם כולם עכשיו מצביעים? זה 30,000 הצבעות. תצביעו לרפאלוב, פשוט תצביעו לו, לא משנה מי לשים עוד שם, זה לא משנה. פשוט שרפאלוב יהיה בפנים, כי מגיע לו, פשוט מגיע לו שחקן... מטורף. וכל מי שיגיע לפה שירשום אחד. וכל מי שיגיע לפה שירשום שתיים. לא, אחד. עכשיו שירשום שתיים. ואם הוא הצביע לרפאלוב גם? שירשום שלוש. היידה. ו? אופסייד. לא. אופסייד טראמפ? לא. לייק? פרשר? סאב ו? ופעמון. איך פעמון? לינג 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 לינג. מה זה? הם עושים ככה, בנג, אבל הם מוסיפים פעמון פה ברקע, אבל אין לי תקציב בעריכה. אין תקציב, מה אני אעשה? כאן תקציב אתה. שולח את התוצאות. תעשה ככה. יאללה ביי. יאללה ביי.